היי, אנחנו טל, ליאור, בר ומיקי, סטודנטים לווטרינריה בפקולטה לחקלאות ברחובות. במסגרת קורס רווחת בעלי חיים, הכנו סרטון קצר העוסק בפרות ובצורך שלהם בעת המלטה לחפש אחר מקום מתאים. בנוסף, ניגע בצורך דומה בזמן מחלה. בסרטון התבססנו על מספר מחקרים שנעשו בתחום, ואנחנו מקווים שתוכלו להיעזר בו ושיהיה לכם לתועלת ממשקית ויצרנית ברפת שלכם. כולנו יודעים שפרה היא חיה עדרית, והיא מאוד מחבבת את החברות שלה. אך לעתים המצב שונה, לכן שווה לתת לנו הזדמנות ולשמוע מה יש לנו לומר. עד לשנים האחרונות רוב המחקרים עסקו בצרכי הפרה בזמן ההמלטה, ופחות ביחס לצרכיה טרם ההמלטה. היום מחקרים רבים מראים כי נתינת האפשרות להתבודדות וחיפוש אחר אתר המלטה במפריסי פרסה שונים חשובה עבור האם והוולד, והיא פתרון מוצע לקושי בבחירת זמן מתאים לבידוד האם טרם ההמלטה. ישנם דפוסי בידוד וחיפוש שונים, אבל הצורך עצמו בחיפוש ובחירת מקום המלטה ייתכנו מניעים אבולוציוניים רבים, ביניהם החתמה, הימנעות מסכנה, מטריפה ומטעויות בזיהוי הוולד. דבר נוסף המחזק את הצורך הזה, היא העובדה שבטבע כמעט ולא נצפו המלטות, למרות שכן ניסו להתחקות אחריהם. ניתן כי הגורם לכך הוא התבודדות בעת המלטה והתרחקות מהעדר. אם כן, בממשק אינטנסיבי, כליאה לצד צפיפות גבוהה לא משאיר מקום לבטא התנהגות של בחירת אתר המלטה וכן להתבודד. דבר החשוב להם טרם ההמלטה ועשוי להשפיע על ההצלחה שלה. המחקר הראשון שאותו נציג נעשה ברפת על פרות מגזע הולשטיין המהוות את רוב הפרות במשק החלב בישראל. בחלק מתאי ההמלטה ברפת יצרו מצב המספק מסתור חלקי שאותו מחפשות בטבע, כפי שרואים בתרשים B. בעוד התאים האחרים הושארו חשופים והיוו קבוצת ביקורת כמו שרואים בתרשים A. בשיטה זו אפשרו לפרות לבחור היכן הן מעדיפות לשהות ברגעים שלפני ההמלטה ובמהלכה. במחקר נמצא כי 78% מהפרות להן הוצב כיסוי חלקי בתא בחרו לשהות בפינה המוסתרת מעיני שאר הפרות, לעומת קבוצת הביקורת בה לא נצפתה העדפה לאף אחת מפינות התא. הגרף הבא מציג את משך זמן השהייה הממוצע בפינה המוסתרת בשעות שלפני ואחרי ההמלטה, כאשר הספרה 0 מייצגת את השעה הראשונה שלאחר ההמלטה. כמו שרואים, ההבדל העיקרי בין הקבוצות נצפה החל משעה לפני ההמלטה ועד לשעה אחריה. באותו מחקר בדקו האם הפרות שהובחנו כחולות לאחר ההמלטה על ידי הווטרינר במקום מעדיפות להתבודד יותר משאר הפרות. נמצא כי הפרות החולות שמסומנות בקו האפור בגרף נשארו בפינה המוסתרת יותר מאשר הפרות הבריאות שמסומנות בקו השחור במהלך 3 הימים הראשונים שלאחר ההמלטה. כך נראית הצבת מסתור חלקי ברפת, דוגמה ממחקר נוסף שנעשה ב-2018. במחקר נוסף, שהתבסס על 72 פרות מסוג הולשטיין, הוצג מבנה של תא המלטה מבודד בתוך חצר טיפולים פתוחה ומרווחת, וללא שער או מחיצה כלשהי החוסמים את הכניסה לתא ההמלטה המבודד, כך שפרות יוכלו להיכנס ולצאת בחופשיות מהתא, כפי שניתן לראות בסרטוט. התא המבודד מכוסה מכל צידיו מלבד התקרה ופתח התא. נמצא כי כאשר פרה נכחה בחצר ההמלטה לבדה, היא נכנסה לתא המוגן באופן עצמאי כ8 שעות לפני ההמלטה. בנוסף, נמצא כי ההתנהגות הזו התרחשה במהלך שעות היום בלבד. הסיבה לכך איננה ברורה, אך ייתכן כי זו תוצאה של הפעילות האנושית הערה שמתרחשת במהלך שעות היום ברפת. החוקרים ראו כי בזמנים בהם נכחה פרה נוספת בתא ההמלטה, מלבד הפרה הממליטה, הפרה הממליטה לא בהכרח נכנסה לתא המבודד, אלא דאגה להתרחק ככל הניתן מהפרה הנוספת שנמצאת איתה בחצר ההמלטה, וללא כל תלות בשעות היום. חשוב לנו לציין שלא בכל מחלה הפרות יחפשו להתבודד. במחלות רגליים, כמו מחלת הקו הלבן, הפרה דווקא תעדיף את חברת הפרות, או כלל לא תראה העדפה. לעומת מחלות שמתפתחות אחרי המלטה, כמו דלקת הפין, בהן הפרה מחפשת מסתור והתבודדות. כמובן שנצפה לראות שונות בין הפרות בשני המקרים. לכן אנחנו מציעים לאפשר לפרה להחליט מתי הוא הזמן הנכון בשבילה להתבודד משאר הפרות. בשונה ממה שמתרחש בפועל ברפתות, שהרפתן מחליט מתי להעביר את הפרה לתא המלטה נפרד. העברה מוקדמת מדי עלולה לגרום לתחושת הקאה עקב ריחוק מהעדר, ואילו העברה מאוחרת מדי עלולה להעלות את הסיכויים לסיבוכים בלידה או להתארכות הצירים.
אם כך, בהתבסס על המחקרים שהצגנו בסרטון, ולאחר שביקרנו ועבדנו ברפתות מסוימות בארץ, מצאנו כי ברפתות בהן יש תאי המלטה, התאים פתוחים ואינם מאפשרים מסתור חלקי או אפשרות בידוד כמו שהצגנו בסרטון. אנחנו ממליצים על אטימת חלק מהתאים הללו או הוספת תא מבודד בתוך חצר הטיפולים, על מנת לאפשר לפרה לחפש בעצמה מקום נינוח ובטוח להמלטה. כמו כן, ברפתות בהן אין כלל תאי המלטה, רצוי ליצור לפרה פינה מוגנת יחסית, כמו שהצגנו קודם, או לחילופין לצמצם את כמות הפרות בקבוצה, כדי לאפשר לפרה להתבודד באופן יחסי בזמן ביצוע ההמלטה. על פי המחקרים, הפתרונות השונים לבניית תאי המלטה מבודדים הם זולים ופשוטים. בעזרת חומרים זמינים כמו פלטות עץ, ניתן ליצור את הסביבה המתאימה עבור רווחת חייה של הפרה, דבר העשוי בעתיד לחסוך טיפול רפואי יקר ולשמר את תנובת החלב ברפת. אם כך, המסר שלנו אליכם הוא שבנוסף לרווח האישי של כל פרה ברפת, הדאגה לרווחת הפרה מייעלת את הממשקיות והכלכליות של המשק. וזכרו, פרה נינוחה זאת פרה שמחה.